עוד יותר, יוצרי התוכן של ישראל. יוצרי הדור. עם גל זהבי ורותם ויינשטור. יאס, תביא קיפ. היא אף פעם בדרך לכאן, היא סיפרה לי שהיא אף פעם לא הזינה לפודקאסט שלנו. כי יש לה אגו. לא נכון, למה אתה אומרת לו את זה? עכשיו תגידי, שיקרתי. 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 שמעתי את הפודקאסט, שיקרתי. שיקרתי. טוב, אני כבר אגיד על ההתחלה, ככה לא משחקתי איתכם משחקים כמו גל. שירלי לוי פה, חברים. שירלי לוי פה. יאם. תודה, תודה, תודה. שירלי לוי פה. אחרי שנה וחודשיים, שבדיוק אמרתי לרותם בנסיעה, שאני יודעת בדיוק את התאריך לידה של הפודקאסט שלכם. היא אומרת לי, מה, איך התחלתם את הפודקאסט? אמרתי, קודם כל, יודעת שאנחנו כבר יותר משנה, אז היא אומרת לי, בטח, אתם שנה וחודשיים, אני כזה, בונה? מאיפה את יודעת? כי הייתי בחופשת סקי שגל ביקש ממני לשתף את זה בסטורי. אז אני זוכרת מתי הייתי בחופשת סקי. גדול. וגם הקשבתי לשני פרקים הראשונים. מהממת שלנו. אז כן הקשבת. הקשבתי לשני פרקים הראשונים. ואז החלטת שזה לא בשבילך. שכחתי. אני רוצה להגיד משהו. לא הזמנו אף בן אדם לא בזמן שלו. באמת. כל פעם שעלה שם, זה עלה בהקשר מסוים ויש סיבה לזה. הכל בסדר. לא, זאת אומרת, אנחנו שאנחנו מביאים אורחים, אז הפרק הוא לא, כאילו הנושא שהפרק הוא לא האורח. אנחנו מביאים אורח שיוכל לתת לנו ערך מוסף לנושא של הפרק. וגם הוא מעניין, כי בואי שירלי. נכון, וכמובן שאנחנו נשאל אותך ואנחנו רוצה להכיר אותך בזה, שהמאזינים יכירו אותך, אבל בעיקרון הנושא של הפרק שלנו היום, זה, בוא נקרא, איך נקרא לזה? נקרא לזה שחיקה. עייפות החומר. נקרא לזה עייפות החומר. אנחנו רוצים, חוץ מזה שיש לנו פה את גל. שהוא הכי עייף. רצינו גם להביא אותו. הוא החומר הכי עייף בטבע. הוא החומר הכי עייף. אבל דווקא לא ממקום, כאילו עייפות ממקום שלילי, עייפות ממקום של, בוא נה, אתם כבר איזה 10 שנים פה. שירלי 10 שנים. אתם מהראשונים שהתחילו את כל הסרטונים ברשת, שאף אחד עוד לא יודע מה זה, ראינו את זה בפייסבוק, ראינו את זה בוויין, לא יודעת איפה זה היה. כן. אתם מהראשונים, ובאמת היה לנו חשוב להביא לפה אותך, כי את כאילו סוסה של הדבר הזה. אני פיזית כתבתי פה סוסה. אני באמת סוסה. אני אעשה דיסקליימר, חברים, פרק מצחיק לפניכם, מי שלא יודע, מי שלא מכיר את שירלי לוי בלי מעצורים. בטעות, לא מכיר. לא, תקשיבו, שירלי בלי מעצורים, אני אומר לכם את זה בתור אחד שספג וכל כך נהנה מכל רגע כזה איתה, היא הבן אדם הכי מופרע שהמוח שלכם יכול לדמיין. כמה שנים אתם מכירים? תוסיף עוד קצת. ספרי את הסיפור. אני אספר את הסיפור. אוקיי, ספרי. אני הייתי מלצרית בדרינק פוינט. וואו, באיזה סניף? היה כמה? ברחובות. אה, יפה. וזהבי היה הצלם. ואני ידעתי שהיא מפורסמת. די, את כבר היית זה? את עשיתי שטיקים בפייסבוק, לא ידעתי באמת מה אני עושה. לא, היא הייתה כבר חזקה בפייסבוק. ואתה מה עוד, היית עושה הפקות כזה שמאחורי הקלעים? לא, הייתי רק צלם, וממש מהר התחברנו, היה לנו קיק ממש כיפי. צחקנו באותו יום וזה, ממש נראה לי זה שנה אחרי זה כבר התחלנו באמת להתמנגיע, אפילו ציינו, אתה זוכר את הסרטון עם האדם, מאמה? כן, הוא עלה לי בממוריז בפייסבוק, לפני 8-7 שנים. רגע, ואתם, אבל בכנות תגידו, אתם חברים כאילו? אתם מחשיבים את עצמכם כחברים בחיים? בטח. כן? יואו, חמודים. יואו, איזה כיף ששניכם עניתם כזה. פתאום את כזה, היית אומרת בטח, והוא כזה, כאילו, לא יודע. כן, יופי. כן, אני כאילו, אבל קצת מאוכזבת, כי אני הבחורה היחידה שהוא לא התחיל איתה עד היום, זה ממש וואו. אני מרגישה מה זה פחות. אתה לא התחלת איתי עד היום. כאילו, מתנפת, כן, היא יודעת, דיברנו על זה באותו. כן, איתה, ואתמול בסטורי של ישראל בידור עם רומי גיאור. זה לא נכון. ואני יודעת. דקה, דיסקליימר, אני לא התחלתי עם רומי גיאור, אני רשמתי לה, תבואי לפתח תקווה, וזהו, זה היה סטלבט, זה כל הייתה הבדיחה. אבל לא, אבל היא קרה את זה, בואי לפתח תקווה. חיים, כי היא לא מכירה את הגג, אז מה, אשמתה. רגע, אם אנחנו כבר מדברים על זה, ואני יודעת שהמאזינים שלנו יאהבו לשמוע, איך היה אתמול בחתונה של שחף וטליה? מדובר פה בשניהם, כן, שניהם היו כאן. קודם כל, שם. מדובר בשתייה חינם, באוכל חינם, ומי מה שאמר... מה חינם? לא שם צ'ק? שמתי צ'ק, ואני כיסיתי אותו, ולקחתי קופסאות הביתה. יש לי קופסאות בבית, גם שתיתי את הברמן, בנוסף, זה כמות אלכוהול, באמת. היא דופקת להם מהטיפים, את לא מכירה את שירי. מה הצ'ייסר שלך? ערק. ערק, ותוכה? אני קמפרי. גם אני קמפרי! אין, את שותפה שלי נדירה. יואו, לא יודעת, זה לא ממסטל בכלל. אבל שירלי, טוב, אני... זה לא ממסטל, רק ערק. וגם שתיתי מצגת אתמול, היה... שירלי, תמיד זה goes wrong. אה, מצגת חילקו? כן, בטח, היה... חילקו? היה כזה בעמדה של הבר. ונשארת גם לאפטר וזה? אני את 500 עד הסוף.
עד שהדי-ג'יי לא יורד, המונה דופק, רבותיי. אז שמת 500. שמתי 500. אתם לא יודעים, אבל שירלי בא עם תיק קטן לכל אירוע, ובתוך התיק קטן יש בו נעליים, כאילו את כל הסטים. את כל הסט. פלוס יש תיק גדול שמסתתר בתוך התיק קטן מנייר, שיוצא למקרה של אריזה, כאילו. נכון. כן, אריזה שאתה לא מתוכננת. ראיתי שהיה כזה, אפשר לזכות במתנות, בצעצועים. זכית בהכל. לא, אני לא זכיתי. אני פשוט לקחתי. למה? הייתי כל כך שיקורה, שאיפה קליעה למטרה? למה לעבוד בשביל זה? למה לקלוע למטרה שאפשר פשוט לקחת את המטרה? יפה. יפה מאוד. איך היה האוכל, תגיד את האמת? היה ממש טעים. אני פשוט, יש לי חוק, אני אוכלת קצת בקבלת פנים, מתחילה לשתות כבר, ואז אני אוכלת אולי את המנה הראשונה, ונגמר, לא רואים אותי בשולחן יותר. לא רואים, נעלמת. ואת שאר המנות היא אורזת. ואת השאר המנות אני אורזת, כן. וגם חתיכים אני אורזת. היו חתיכים? וואו, קודם כל אני חייבת להגיד שמתן פרץ היה נראה כל כך טוב אתמול. איזה סקופיישן. וואו, אני חייבת, אין, כאילו גם העליתי על זה עכשיו סטורי שלא יכול להיות שהוא... לא, אולי אני בתקופת יחום, אני לא יודעת, אבל מתן פרץ, אחי, תקשיב. אם אתה שומע את הפוד ואתה שומע את הפוד. אם אתה גם אם אתה לא שומע, אז תתקשר אליי. אנחנו נעביר לו. וגם דניאל מלכה, מהאח הגדול. מי זה? היה בעונה עם טליה, שיצא עם Beach Wanna Ride. הקטן הזה? Beach Wanna Slide, זה שיצא עם לאנה בדיאנה. אה, הקטן עם הדלדלים הגולש. וואי, יש לי, כן. שירלי, הוא נמוך ממך באיזה שני ראשים. אגב, זה סקופ עליי, אני אוהבת בנים קטנים ורזים ממני. וואלה. כן. הסתכלה עליי שנייה אחרי הקטדות. זאת אומרת, אתה לא אותם. לא, כי גם הוא, גם אוהב את ההפך שלו. כן. נכון. גם כל הבנות, תקשיבי, הממוצע של הגובה של האנשים בישראל, אנחנו כאילו הממוצע יותר גבוה מהגברים. אז הסיכוי שנמצא גבר שיותר נמוך ממני הוא גדול. איפה מצאת את הנתון הזה? מה זה המצאה הזאת? לא, יש בנות גבוהות. יותר מגברים? כן. גברים ישראלים נמוכים ברמות. כן, זה... גברים ישראלים נמוכים. כן. ממוצע לגברים 1.70 מטר ונשים 65 לכל היותר, כן? טוב, זה כולה הבדל של 5 סנטימטר, כן? אתה אמרת את מה שהוא אמר לך מהוויקיפדיה עכשיו? נכון. כן. למה את מגלה את כל הסודות, שירלי? בן אדם פה עוזר, תומך. אנחנו בשידור חי, מטומטמת אחת. שיקרתי. שיקרתי. טוב, אני עושה פוסט, תקשיבו. יש פה שני אנשים עם קשב ריכוז קצה, ואחת שאמורה לאזן. אם את לא תהיי זאת היום, אנחנו הולכים לעבדון, שתדעי. שתבין שאנחנו דיברנו באוטו, והיא פשוט החלישה לי את המוזיקה עד הסוף, אמרה לי, סורי, זה או שאנחנו מדברים, או מוזיקה, אבל לא יכולה גם וגם. חד משמעית. אז אני מעטים, יש לי עסק, בסדר. שירלי, נעשה רגע סדר, אני רוצה גם לשמוע את הספיט שלך. מי זאת שירלי לוי? כמה זמן את עושה את זה? למה את עושה את זה? מי את? מה את? תני לי כזה איזשהו... בת כמה? מאיפה? שאני... לאלה שלא מכירים. כן. אוקיי, אז אני שירלי לוי. אני התחלתי בפייסבוק. בת כמה? אני בת 28, ממש עוד חודש. מאיפה במקור? ממש כל הפרטים היבשים, הסחים. תני לי ספיץ', ספיץ'. אוקיי, אז אני שירלי לוי. אני נולדתי ברחובות... אני סיימתי בבית ספר דשליט ברחובות. לא כזה. זה לא מעניין. לא יודעת, רציתי... אוקיי, כמה זמן את בתעשייה הזאת? יש לי בעובר עכשיו קרוב ל-50 אלף שקל כרגע. האמת, 250. אם אתה רוצה לדייק. אז אני... מתי עלה הסרטון הראשון? הסרטון הראשון עלה בספטמבר 2013. איפה היית בחיים? הייתי תלמידה בתיכון, הייתי בת 16 וחצי, הייתי כיתה י' א'. האפליקציה הכי חמה שהייתה, זה בדיוק גם איך שיצא... ויין. כן, הווין. ואיך שיצא אייפון 3, אני חושבת, פתאום מצלמת הסלפי נכנסה לחיינו. ואני זוכרת שממש דיברתי לעצמי, ממש לא... לא יודעת למה עשיתי את זה. זה היה הרפתקה, אבל. ממש דיברתי לעצמי במצלמה, הייתי מספרת לעצמי איך עבר עליי היום, ומה אני עושה. תקשיבו, מה... עשיתי עם עצמי פודקאסט, כאילו. הייתי מקליטה את עצמי, גם הייתי כאילו עושה לעצמי סצנות, נגיד, הייתי מקליטה, נגיד, את עצמי בווידאו, רוצה פלאפל, כאילו אני מוכר פלאפל, ואני כאילו הלקוחה, ואז אני מציגה את זה למשפחה, כאילו אני מנהלת דו-שיח. ואז החברות שלי אמרו לי, יאו, תעלי את זה לפייסבוק, זה מה זה קוריאה? עכשיו אמרתי, מה לעלות את זה לפייסבוק? בפייסבוק, ב-2013, זה היה אלבומים, י' א' 4 יורדים לאלת. סטטוסים. סטטוסים, וזהו. אז אמרתי, יאללה, מה אכפת לי? מה שהיא, כאילו, מה אני אפסיד? ואז העליתי את זה לפייסבוק. מה היה הסרטון הראשון אבל? זה קצת סוטה. נו? אמרתי, הרגע הזה שיש לך יום הולדת, ואת מקבלת ברכה מהידיד הכי טוב שלך, אני מאחל לך את מה שאני מאחל לעצמי. ואז את קמה ככה. אומייגאד! כאילו אם... הלוואי שתראו את זה ביוטיוב או בטלוויזיה.
אז אני כזה, לא, לא את הברכה הזאת. רק לא את הברכה, אל תאחל לי את מה שאתה מאחל לעצמך, בבקשה, בבקשה. אז זה הבדיחה הראשונה, סוטה מאוד. ובגלל שאני ורותם דיברנו באוטו שכבר התוכן שלי מתבגר, אז כבר לא אכפת לי, כאילו, קרו את הבדיחה, זה as is. וכמה לייקים הדבר הזה קיבל? 3,000, לא. וואו. 3,000, 3,200, 3,500. זה המון במונחים של אז. המון? תקשיבי, ברמה של... סנסציה מדינית. העליתי את הסרטון, וכאילו, גם לא היינו כל כך מחורים, לא היינו מחורים לטלפונים. הייתי כאילו מתעדכן בפייסבוק פעם בארבע שעות, זה לא היה בדמנו. וקיבלתי את הטלפון, הלכתי לסבתא שלי, יום שישי בערב, כמה יום למחרת, 3,500 לייקים. וואו. אני אומרת לדודה שלי, תקשיבי, נראה לי עובדים עליי, כאילו משהו, חברים, אני קיבלתי 10 לייקים לכל היותר על פוסט בפייסבוק. ואז אמרתי, יא, יש כאן משהו מגניב, כי פעם החשיפה בפייסבוק הייתה, שאם רותם הייתה מגיבה לי על הסרטון, אז כל החברים שאנחנו היו רואים נכון, שהגבת נכון, לי. נכון, נכון, יפה. רותם מגיבה לשירלי לוי על הסרטון. נכון. כולם היו רואים את זה, הייתה חשיפה מדהימה כאילו. פוטנציאל חשיפה. מדהים, כאילו, ואז אני זוכרת שגם אפילו לא הסתכלתי בתגובות, אני לא הבנתי מה זה, ומה אני עושה עם זה, שהיו תגובות רעות, היו תגובות מוזרות, היו זה, כאילו, ואני זוכרת שעבדתי בגלידריה, ב-16:30, זה החלום של כל נערה מתבגרת הרי לעבוד בגלידריה. אולי ברחובות. כן, למה? מה היה החלום ברעננה בגלל 16:30? אני רוצה ש... לא לעבוד. אבא, שיר. סתם, סתם, צורגת. זה החלום שלי לעבוד בגלידריה, להיות כזה כוסית כזאת... פיק מי, קטנה כזאת. יואו, איך עשית כל הזה עכשיו? שעובדת בגלידריה, ומה תרצה להזמין? לא, אני הייתי נראית כמו מוסכניק שעובד בגלידריה. זה היה קוריאה. שהתפלח. כן, ממש. ואני זוכרת שאני מנקת השולחן בחוץ, וכולי רטבים כאילו מהגלידה, ממש בשבועיים הראשונים שהעליתי את הסרטון, ומישהו עבר מולי, ואני עד היום זוכרת מי זה, הוא עובר מולי ועושה לי, היי, אתה משוגע מהפייסבוק. והלך. אמרתי, אני? אני המשוגעת מהפייסבוק? תודה. כן. אוקיי, אני אמשיך. לקחת את זה כמחמה? לא ידעתי לאן לקחת את זה בכלל. אבל המשכת, אז אולי כן לקחת את זה כמחמה. המשכתי ברמה של, רגע, מישהו עכשיו, כאילו, מה זה, היה אותי שהוא לא מכיר, כאילו, מה זה? ואז אמרתי, בוא נה, יש כאן משהו מעניין. פשוט המשכתי לעלות סרטונים, כאילו... פעם בחודש, אבל פעם תמיד היית מצחיקה, צריך להגיד את זה גם, שירלי, תמיד היית מחורה מצחיקה. תמיד הייתי מצחיקה, תמיד הייתי כזה, בכל חבורה יש את המרכיבים. נכון. יש את החברה שהיא לסכנשים, יש את החברה, סכנשים שיחות נפש. די. אני לא יודעת, הסתכלת כאילו אני קיט-קאט. אני יודע, אני יודע. אז יש את החברה לסכנשים, ויש את החברה למועדונים, ויש את החברה לצחוקים, ויש, כל אחד פשוט מוסיפה את התבלין שלה לחבורה, ואני הייתי, הצחוקים. אבל ברור שהבנות צריכות להזין אותי, אז גם אין טמפרמנטיות, כאילו, כן. חברות שלי גם אין... אתם חברות עד היום? כן. יש לי חברות מהתיכון, כאילו, וואו. מכיתה זין. זה אחד הנדירים שתדעי. כן, יש לי חברות מכיתה זין, יש לי צמרמורת, זה ממש מרגש. כן. חכי, חכי, תכף יצא ממשיר לי עומק, את לא תאמיני שזה יוצא מהדבר הזה. כן. רגע, לפני... אני כל כך עמוקה. אני רוצה להצביע. מתן פרץ. סתם. די, די. מעניין עוד כמה פעמים תגיד את השם שלו בפרק. זהו, זהו. זה יהיה גג, הרסת את זה עכשיו. זהו, זהו. רגע, רגע, רגע. זהו, וואה. שירלי, מתי את חושבת שפ אני דווקא חושבת שהיתרון בעבודה שלי ובחיים שלי זה שלא היה פיצוץ. לא נכון. היה פיצוץ? לא, מתי היה פיצוץ שלה? מתי היה פיצוץ? תגיד לי. היה פיצוץ. אני חיה בתוכי, לפעמים אני לא רואה. שקפץ מ-200 ל-400 בכלום זמן. אוקיי, זה לא ש... אוקיי. לפני הקורונה קצת. אז לא פיצוץ, אפשר להגדיר את זה. מתי הבנת ש... שאת מטאור. כן. שאת טובה ממש, ואנשים אוהבים. שאת לוקחת את זה כאילו, ומרימה כאילו את עצמך בעשר... מתי הבנת שזה משקוע? מתי הבנת? כשהשתחררתי מהצבא, אני רציתי להיות מאמנת כושר, כאילו עשיתי קורס מאמנים, והייתי מאמנת, הייתי פיט. אה, מפתיע. היום אני פשוט מעדיפה גלוטן. אבל... ואז אני זוכרת שנכנסתי לפייסבוק, בואו, את במשמרת, את כאילו... אני לא עם הטלפון. וזה לא העסיק אותי, פשוט זה היה ממש תחביב, זה היה סרטון פעם בחודש, ואני זוכרת שנכנסתי לפיד והתחלתי לגלול, ופתאום סרקה לי זו. רגע, מה, רגע, אנשים עושים, זה טרנדי, כאילו פתאום כולם מתחילים לעשות סרטונים. ואז קווין ובן וליאל וכל אלה שבדיוק התחילו את הדרך שלהם, ואמרתי, זה שלי,
מה זה? מי אתם? פשוט אמרתי למנהלת, תקשיבי, אני מתפטרת. אמרה לי, למה? אמרתי, לא יודעת, אני מרגישה שכאילו זה לא המקום שלי. התפטרתי מהעבודה, אמרתי לאמא שלי, אמא תקשיבי, אני הולכת לא לעבוד תקופה, אני הולכת לעשות סרטונים מהבית. ואמא שלי אמרה לי, די, תפסיקי עם השטויות האלה, תפסיקי עם השטויות האלה, זה ממש שטויות. איזו מודעות, מאיפה הבאת את כאילו לעזוב את העבודה, זה הייעוד שלי. איזה ביצים. כולנו נקלענו לזה, כאילו, ממש נקלענו לזה. כאילו, רוב האנשים שגם דיברנו איתם, כולם אמרו שזה, כאילו זה קרה, כאילו, קודם כל אתה מוודא שאתה ממש יש לך פה עתיד ומקור פרנסה, ורק אז אתה עובד, עוזב כאילו את העבודה שלך. אז אני מרגישה שממש היה לי את הכוחות להבין את הפוטנציאל, כי בגלל זה ששאלת אותי על נקודת פריצה, לא היה לי איזה סרטון ויראלי שהתפוצץ, לא הייתי בתוכנית ריאליטי, לא הייתי באף מקום, לא הייתי באיזה זוגיות, או אקסיט שלו, דודה שלו, אימא שלו, בת של... פשוט כאילו, זיהיתי את הפוטנציאל. אני חושבת שכל הכוכבים והטלנטים שצמחו, גם נתנו לי איזשהו דרייב להבין שיש כאן איזשהו משהו, ועזבתי את העבודה, אמרתי לאמא שלי, אמא, תקשיבי, אני הולכת להתקע לך בבית, קחי את זה בחשבון, אני הולכת לצלם סרטונים כל יום, נשארתי רק מארחת בדרינק פוינט בערב, mm-hmm. מדי פעם לצחוקים, אבל לא התחייבתי למשמרות, לא התחייבתי מבחינה כלכלית, ידעתי שאני כאילו במקום, ואני אומרת, זה מה שאני הולכת לעשות, וחברות שלי סגרו דרום אמריקה, כי אנחנו אחרי הצבא. החברות הכי טובות שלי, עוד פעם יש לי צמרמות, החברות הכי טובות שלי, מהתיכון, אנחנו חברות 14 שנה, איזה חוויה לא לעשות אם לא דרום אמריקה ביחד. כן. ואמרתי להם, יפות שלי, אני מצטערת, אני מרגישה שיש לי כאן פוטנציאל שאני צריכה לזהות אותו, אתם יכולות לטוס לדרום אמריקה לא. בלעדיי. את זה לא הכרתי. כן. אז לא עשיתי הולכי צבא. לא. את מתחרטת על זה היום? לא. אני מתחרטת על הרגע שבו הן חזרו לארץ, ולא היה לנו, לא היה לנו נושא שיחה משותפים במשך שנה, כי כל הנושאים שהם דיברו עליו היו כואב. הטיול. הם דיברו על הטיול, והם חזרו, שתי חברות שלי חזרו בזוגיות, והיה להם סיפורים מטורפים, הם היו שם 7 חודשים, הם עשו טיול של החיים, בזמן שאני פה, מארחת, קצת ממלצה, בכל זאת, כאילו... כן, צריכה להתפרנס קצת. קצת בשבילה כיף, כי אני אוהבת אנשים, אז... אז זה מה שעשיתי, פשוט הייתי מארחת או ממלצרת פעם בשביל הפן. אבל בסופו של דבר, כל 7 חודשים האלה שהם היו בדרום אמריקה, בשבילך זה היה מני טיים. זה היה מני טיים, אני עליתי ל... זה זמן משימת רומא? המשימה רומא? לא, לפני. עוד לפני? כן. וואו. ואני, בפייסבוק היה לי 80,000 עוקבים. כי זה לא היה באמת עוקבים, לא שמו עוקב. ברגע כן. שאנשים שולחים מלא הצעות חברות, זה כבר חוסם וזה מתחיל להיות עוקב. כן. ואני זוכרת שאז, שהתחלתי לראות את כולם, בדיוק האינסטגרם נפתח. הוא נפתח 2 אחרי. הוא היה פתוח למעשה מ-2011, אבל הוא קיבל מודעות באזור 12, כיוון 13. אבל בארץ הוא קיבל מודעות... סליחה, ב-9 הוא נפתח, אם אני לא טועה. נכון? לא, הוא נפתח ב-2011. 11, נכון. הוא קיבל מודעות בישראל, בוא נגיד ברבק, ב-2015. אז אמרתי לכל העוקבים שלי בפייסבוק, לבוא לעקוב אחריי באינסטגרם, כי אני מעלה לשם סרטונים בלעדיים. שתבינו, בלי איש תוכן, בלי אף אחד, זה רק אני ומה שהבטן שלי אומרת לי. והעברתי את כולם לאינסטגרם, ועליתי ל... 350,000 עוקבים בתקופה של 7 חודשים שלא עבדתי, והבנות היו בדרום אמריקה. מה, צרותה זה המון. כן, זה היה. זה מה שעשה לך את הקריירה, אחותי. כן, זה היה מני טיים. זה המון. וואו. כן, 2018 הייתה השנה שלי. כאילו, גם אז... וואו. אז התורה כן היה שנה, שירלי. כן, אבל לא הייתה... אבל לא איזה מאורע ספציפי. איזה מאורע ספציפי. אני חייבת להגיד, אם אנחנו באמת בנושא של הפרק הסקינן, זאת אומרת, 2018 הייתה השנה שלי. עכשיו אנחנו כבר ב-2024. 6 שנים, אימא. זה 6 שנים, ואת כאילו אומרת, איך מצליחים לשחזר את אותה הצלחה במשך 6 שנים? האם זה אפשרי? האם זה קרה? אני רוצה להגיד משהו. נו. שלי הייתה 2019, אוקיי? ולא משחזרים את אותה הצלחה, ולא מנסים לשחזר את אותה הצלחה. זה פשוט לא המשוואה. אם אתה מנסה לשחזר את אותה הצלחה, אתה פשוט רק מתוסכל, כושל בכל דבר. יש פיק ממנו צריך לשמר ולדאוג לעליות מתונות. לא, הזה, עוד פעם הזה, אני לא יודע אם אני רוצה אותו. אם אני מוכן אליו, גם עכשיו אני לא מוכן אליו. מה את חושבת, שירלי? שאני דווקא מתגעגעת אליו. באמת? כן, כי... אני מעריכה את זה שיש לך את הביצים לבוא ולומר, וואלה, אני מתגעגעת לזה. מתגעגעת ל-2018, אתה יודע למה? אבל גם לשירלי של 2018? כן, אתה יודע למה? נו. כי שירלי של 2018 היא... מבחינת האופי,
כן? לא מבחינת השכל. היום אני עם השכל הכי טוב וחזק שהיה לי. ברור. ולפעמים זה הרגל שלי. זה מה ששם לי את הרגל, המוח הזה שנהיה לי, של מישהי בת 21 למישהי בת 28. ב-2018, כשהייתי בת 21, לא חשבתי מה אני אומרת. אף לקוח לא היה לי על הכתפיים. הייתי אומרת וסוטה וכל, ובוטה ומתבגרת, ואומרת מה שבא לה ואיך שבא לה, וזה מה שהביא את העוקבים, זה מה ששמר על האותנטיות, כי הייתי אני, גם היום אני אני. פשוט את נמצאת באיזושהי מערכת, שככל שאת מתקדמת יותר ומתחזקת יותר, יש לך על הכתפיים קצת יותר אחריות. מדרו אותנו, שירלי. אבל קודם כל, אני עברתי סדרת חינוך. מדרו אותנו, גם אותי, אני הייתי פרה. חינכות, כאילו, אני מרגישה מחונכת של הדיגיטל, זה אומר שהתחילו לעצור ילדים ולזהות אותי ברחוב, הרגשתי איזושהי מין שליחה, איזו הורה מחנכת, איזו אימא, איזו אחות גדולה, אז הייתי מצנזרת את עצמי, וקצת מעצבת את עצמי שיתאים לפה ויתאים לפה. אז שירלי של 2018 ושירלי של 2024, זה אותו שירלי בשמחת חיים, אבל זה המוח הוא... קצוות שונים לגמרי. בוא נדבר, אז אם שירי, צריך פה וילון, שחר. חייב. אז אם אנחנו, אז אם שירי של 2018 היא פה, אני רוצה שנדבר, ואני עושה, מי שרק מאזין, אז אני שמה עכשיו את היד, כאילו אני בגובה ההר, אז מה קורה שמתחיל זה? הרי זה טבעי. מה קורה בפנים? הירידה. ואיך היא באה לידי ביטוי גם? איך היא נראתה הירידה הזאת? תשמעי, בחיים אי אפשר להיות... מלא, גם חבורה של ציפורים, כשהן עפות, יש להן את הציפור שעף הראשונה. כשהיא מתעייפת, הן מתחלפות ביניהן. אהבתי. אז מי החליף אותך? לא יודעת, מה זה מי החליף אותי? אפשר להגיד שמהקורונה, הדיגיטל נהיה העבודה של כולם. בואי, יש יותר מפורסמים מאנונימים. נכון. יש יותר אנשים מפורסמים מאנונימים. אני חושבת שאת מרגישה את זה, כאילו כולנו מרגישים את זה, כי אנחנו פשוט שם, בתוך זה. אבל זה לא באמת נכון. לא, לא, אבל כפרה, הפטריות אחרי הגשם זה הקורונה, באמת. וגם עכשיו הייתה, גם עכשיו במלחמה, היו כאלה שצצו ופרצו. נכון. וזה ממש בסדר. כי ממקום ש... זה רק אני במגרש הזה, או עוד כמה, לכולם, כולם במגרש הזה. אין, גם עסקים קטנים, גדולים, גם אנשים שהם לא הפרצוף שלהם, כולם היום בדיגיטל. וזה ממש סבבה. פשוט פעם לא היה לי על מי להסתכל. זאת אומרת שהייתי מעלה סרטונים, הייתי מסתכלת על עצמי, הייתי עושה מלצרים משתפים על סרטונים, על אנשים שאני הייתי חובה אותם במציאות. אני הייתי מלצרית, הייתי חובה אנשים, הייתי מעלה את זה כסרטון. היום, את יודעת, אני יושבת לפני השינה, כזה גוללת בטלפון. קיצר, העיניים שלי תמיד מוסחות, הדעת שלי תמיד מוסחת, זה לא מה שהיה פעם. וברור שאת חייבת להמשיך להסתכל, לא ברמה של השוואות או כאלה, להסתכל ברמה של, וואו, יש כאן מישהו שפתאום צמח מאפס והתפוצץ. מה הוא עושה? מה הוא עושה נכון? מה הוא עושה נכון? מה הוא עושה נכון? עכשיו, מצד אחד אני יכולה להגיד שזה דבר טוב לעשות, כי אז את מתקדמת, אם זה עם הקצב העריכה, אם זה עם אם צריך פתאום לתמלל. את יודעת, אני התחלתי סרטונים לרוחב, אני הייתי מצלמת לרוחב. גם אני, ברור. סרטונים לרוחב, בסלפי, בקאטים, ופתאום זה נהיה לאורך, ופתאום חייב תמלול, חייב. אם אין תמלול, אנשים לא ממשיכים לראות. ואז חייב בויס אובר, ואז חייב בויס אובר, ואז פתאום, הייתי מעלה פעם סרטון של 3 דקות, אנשים היו רואים 3 דקות סרטון. היום, ברגע שאני עוברת את ה-45, אז אם אני לא נותנת הוק מספיק טוב בשלוש שניות הראשונות, ירודים. זהו, הם גוללים אותי, הם אפילו לא ממשיכים לצפות. דיברת על זה פעם, כאילו אני יודע אליי, כאילו דיברנו הרבה על זה, שבא לך לעשות סטנדאפ. נכון. ואני חושב שאם יש מקצוע שנתפרת אליו מלידה, זה סטנדאפ. איך זה לא קרה עד עכשיו, אחותי? קודם כל... את עדיין רוצה את זה? ברור, אני גם מנסה את זה, אני עולה על במות פתוחות. כן? אני כותבת לעצמי חומרים. קודם כל, זה הדבר הכי כיפי שאני עושה. תקשיבו, אני עולה על במה מול קהל, שאתם יודעים... כשאני לא מזמינה את הקהל, זה הרי במה פתוחה, אז אין לי על הגב את המחויבות הזאת שהזמנתי קהל, אז אני חייבת להצחיק. פה אני עולה על במה, ואני אומרת, פה אני בשביל עצמי, להבין אם בא לי על זה, אם זה מדליק אותי, אם זה שווה את ההשקעה, כמו שעשיתי עם הסרטונים בהתחלה, אני בודקת, אני לא יכולה ישר, אני יכולה לפתוח מופע לעשות סולד אאוט. כן. התרסקת? לא.
באמת? היא מעולה. איזה אלופה. ברמה שכל סטנדאפיסט עולה עושה 4.5 דקות, וצריך לרדת בחמש בול, ואני הייתי 8.5. וואו. הוא לא הוריד אותי מהבמה. ואתה לא אוהב? נקרא מצחוק. וואו, אני מתה לבוא. יש לה קריזמה מחשמלת, אתה אומר, אוקיי, מה זה המופע הזה, אני רוצה להסתכל. חיים שלי אתה. ממש, שיר לי... אוקיי, אז עכשיו את שמה טיימליין, מתי ההופעה שלך? אני בגדול רציתי לעשות את ההופעה ביום הולדת שלי. שהיא? חודש הבא. חודש הבא. אוקיי. אבל, בגלל שמתחילת המלחמה עברתי איזה שהם שינויים עם עצמי, גם אם זה לעבור סוכנות, וגם אם זה לעשות אסטרטגיה של התבגרות בתוכן, זה לוקח ממני המון. זה לוקח את ה... זה הצילום, זה העריכה, זה הכתיבה, בזכות המעבר הסוכנות, יודעת, השתנתה דרך פעולה של העבודה, וברמה שכאילו, עכשיו אני אצל נויה, וברמה שהיא מתקשרת אליי, מה קורה חיים שלי? למה אין תוכן כבר 3 שעות? הכל בסדר? מרגישה טוב? וואו. כן, הכל טוב. יופי, רק בדקתי. סתם מעלה קמפיין, יופי, מה קורה, שירלי, תקשיבי, תעלי עוד סטורי, איפה את נעלמת לי? שזה משהו שאת לא רגילה אליו. שזה משהו שלא הייתי רגילה אליו, נכון. והיא ממש עם היד על הדופק על התוכן שלי, ואני מרגישה מחויבת אליה. פתאום יש איזשהו קליק של מחויבות, וגם, בואי, אני על אותם עוקבים כבר שנה, שזה מהמם גם. לא יורדים העוקבים ולא עולים העוקבים, זה אומר שיש לי קהל נאמן. מה שיורד עולה. כן, והם נשארים איתי בינתיים. בינתיים. הם נשארים איתי בינתיים. כולנו סקפטים על החיים האלה כבר, אוף. הם איתי בינתיים, ואני חושבת שמהרגע שעברתי סוכנות, והעבודה חזרה, והתנועה חזרה באינסטגרם, וכל הדברים התחילו לחרמן אותי שוב, אני רוצה לקרוא לזה, כי זה משם הבא הכוח, אז זה לוקח ממני הרבה. וזה לא שאני לא אעשה סטנדאפ, אני אמשיך עם הבמות הפתוחות. פשוט אני מורידה את הרגל מהגד מהמחויבות השנה. עד שזה יתבשל. לא, זה כבר מוכן. זה לא יתבשל, זה מוכן. יש לך 45 דקות כתובות? לא, אבל אני מוכנה לעלות על במה, אני מוכנה לשבת עם כותב. השאלה היא כמה זמן זה גוזל ממני. כי זה גוזל. זה המון זמן, ולא בא לי לבוא על רגל אחת. צודקת. בא לי שתשימי לך אפילו, אבל איזה דדליין, שאת אומרת, נגיד, לא עכשיו עוד חודש. עוד אבל איזה נגיד שנה, שאת אומרת, אני עוד שנה. אמרתי את זה לפני שנה. לא, אבל תעשי את זה. אמרתי את זה לפני שנה, שעוד שנה אני עושה סטנדאפ. אני הראשונה שקונה כרטיס. חיים שלי. באמת. בשטאפ, תעלי לסטור. אין על שטאפ. אפילו יותר טוב. נכון, יש את האלה שעושים את התנועה הזאת עם הידיים של הכסף? כן. אז אני עושה ככה, תיוג, תיוג, תיוג. אה, נזרופה. אשטג. טוב, אני רציתי לשאול משהו. כאילו, יכול שאנחנו ניכנס קצת לפינה, אבל תעצרי אותי אם זה כזה זה. בעבר היו הרבה השוואות בינך לבין ליאל, אלי. זה באמת הייתה שם תחרות, או שזה משהו שכאילו הקהל המציא, או שזה באמת משהו שכאילו קיים, יש איזה ביף סמוי כזה, כאילו, איך אתם היום? קודם כל, אין ביף סמוי, והכל ממש סבבה, ואני אוהבת את ליאל, והיא בין היוצרות תוכן בישראל הכי חזקות שנראו כאן בתקופה האחרונה. היא מדהימה, והיא מצחיקה, וגם היא מסתובבת בסביבה נכונה, ויש בסביב... יש את הכל. יש אותה. יש אותה. שזה מהמם, וכל הכבוד לה. ואני חושבת שכל בן אדם בתעשייה צריך את המקביל שלו. המקביל שלו שנותן לו דלק. לא שאני קוראת לה המקבילה שלי, שוב, יש לה סוג הומור א' ולי יש סוג הומור רש. שנות אור, אחד מהשנייה. שונות לגמרי, אבל כשבא לקוח ואומר אני צריך קומיקאית, אז זה תמיד יהיה או-או, אז אני חושבת שזה מה שהביא את האו-או, כי אני הייתי מוצאת לקמפיין וגם היא, ובסוף היא, ובסוף אני. כאילו, אבל זה מה שהיה פעם. כי גם ליאל מהחלוצות, וגם ליאל מפעם. זה מה שהיה פעם. היום כולם מקבלים קמפיינים. אז אתם מדברות? נגיד אתמול בחתונה של טליה ושחר, דיברתם וזה, חברות? מה זה דיברנו? גם העליתי אותה על הסטור... כאילו אין, זה לא מה שהיה פעם. אני... כן, אבל השוואה הייתה מתבקשת, ישבו גם הרבה מאוד אנשים, קווין ובנזיני, אני ואורל, אנה ונועה, זה כל הזמן קורה, בסדר. אנה ואלזה. וזה ממש ממש, אני חושבת שזה דווקא טוב, כי זה נותן לך איזשהו דרייב, להסתכל על בן אדם ולהגיד, וואו, איך הוא צומח מדהים, ואיך הוא עובד טוב, ואיזה דרך נכונה יש לו, ולהגיד, וואלה, לא בקטע של קנאה, להגיד, וואלה, מה אני כאילו לוקחת אליי? שזה מדהים. מה אני למדה מזה? וזה, אגב, זה מאפיין אותך מאוד, את תמיד בודקת מה את יכולה ללמוד, וזה, וואו, תכונה שצריך בכל בית. אנחנו נשחק עכשיו... כן, אני רוצה BPM גבוה, אוקיי. תקשיבי, וואי, זה בול משחק בשבילך בשביל הפרעת קשב. שירלי, תקשיבי טוב, אני יודע לחלוב ממך. מה זה, אני כל החיות היום, אני סוסה, אני... אוקיי, המשחק נקרא, משחק אסוציאציות פשוט מאוד עם שירלי, אני זורק לך מילים, את זורקת את המילה הראשונה שקופצת לך בראש. אוקיי. יש פה דברים, יש פה הטרלות. מילה. מילה את זורקת. מילה. הטרלות שקשורות לעולם, לחיים שלך,
תהי אחדה, אוקיי? אנחנו עושים אחד-אחד או רק אתה? אחד-אחד. טוב. תעצמי אליי אם את רוצה, אוקיי? אלוהים ישמור. יאללה, משחק אסוציאציות עם שירי לוי, התחלנו. מעכשיו. תל אביב. כסף. גולדסטאר. בירה. סטנדאפ. אופס, אמרתי פעם. להעמיס. יפה, סיגריות. שריח. חינם. אשטג. בירות. סטלה. עומר חזן. עומר אדם. ים. יבשה. רווקה. אני. רחובות. עיר המדע והתרבות. ילני. חיים שלי. קושי. כושר. אינסטגרם. כלא. להתחתן. להתגרש. הסכם המון. ישראל בידור. ישראל בידור. לי גרינר. חן גל, מה? למה אמרתי ישראל בידור, ישראל בידור? ופשוט נתנו לזה להחליק. לא יודעת, חן גל. תקשיבו, כל הרעיונות האיקונים של לי זה... רגע, אז לי גרינר גם חן גל? חן גל, חן גל. אוקיי. עומר דרור. אני התכוונתי לפגוע, כן, ברור שהתכוונתי. אבל זה כי היא פגעה בי. ברור. יש לי תרמיסו. מחר, מחר. אני הייתי עכשיו בחופשה, אתה יודע, אני עשיתי לה את זה כל ה... ראינו, יואו, אני בוכה. אני רוצה להגיד משהו על לי גרינר, שהיא האישה הכי חזקה, עצמאית ומדהימה, שאפשר להיות לידה בחיים האלה. וואו. בחיים לא ראיתי אישה כזאת. כאילו, חשבתי שאני, שאני חזקה, לא ראית בן אדם כמו לי גרינר. אין אישה כזאת, תקשיבו, באמת. רגע, יש לנו עוד כמה? שני מילים, יש שלוש דברים אחרונים. עומר דרור. וואו, איפה הוא? קמצנות. אני, גם אני. אני לא קמצנית, אני חסכנית. אוקיי. ומילה אחרונה, הורים. הורים? החיים שלי. כן, את שואה. רציתי לרשום על האש, ואז תגידי... אבא. כן. אין, אני ממש ממש משפחתית. אוקיי, יש לנו עוד משחק. כן. יואו, איזה כיף, שני משחקים. אוקיי, אנחנו אומרים לכם שמות של אנשים. אבל תהי כן, השיר לי, את תהי בטלת. ואת צריכה להגיד לנו אם הם כאן להישאר או פחות. אימא לה, יואו. טוב, בכל מקרה אני אחראית על העריכה פה. לא, את לא. אני מתחיל. מוכנה? תעני מהר. אוקיי. אורן להב. לא. דנית גרינברג. כן. דניאל עמית. כן. מתן פרץ. כן. קווין רובין. כן. הבייקרי של אור שפיץ. אבל ספציפית הבייקרי, לא אור שפיץ. הבייקרי, לא, הוא יישאר פה, אבל היא תעשה לזה ניו ברנדינג. היא תשנה לזה את המיתוג. היא תעשה משהו... טל מורד. לא יודעת, שישאר, שילך, שיבוא אליי. מה זה משנה? עידן דניאל גבאי. פה להישאר. נדיר אליהו. פה להישאר. ישראל בידור. פה להישאר. יעל ענבר. זה המרחלות במלחמה? כן. חמודה, היא התחילה להבין את מה קורה ברשת, הרי יעל ענבר היא חדשה, היא פתחה קבוצה של מרחלים במלחמה, עם מלא מלא בנות שעשו לה עוקב ונכנסו, והכל היה בהתחלה לא פוליטיקלי קורקט, עד שהיא הבינה מה הכוחה של הרשת, ואנשים התקשרו אליה ולהגיד שזה לא יפה וזה הוצאה דיבה, כי כן בחורה הם עוקבים, והיא עכשיו מתעדנת, אז בוא נראה, היא בתקופה של ההתעדנות שלה. אבל אם את כנה עכשיו, את חושבת שזה יעבוד לה או שזה לא יעבוד לה? אני לא יודעת, היא בדיוק עכשיו באמצע. אני לא יודעת, לכאן או לכאן. אם היא מתעדנת, יכול להיות שהיא נעלמת, ואם היא מתעדנת, יכול להיות שהיא מתחזקת. צמד החמד ירדן ויזל ואנזיבי. פור לייף. רון יוחננוב. טעים. מה קשור? זה לא המשחק. אנחנו לא בסדר. הייתי אצלו בבית, הוא בשלן מדהים. אז את חושבת שהוא פה להישאר? כן, כל הפודיז בגדול. העניין של הפודיז זה... זה כבר לא רק מתכונים. זה קצב עריכה. זה נראות, סתם דוגמה, תקחו את מירי כהן, אמא של אלין, שהייתה עושה סרטונים בלי לדבר, עם מוזיקה, במטבח. ועכשיו היא שינתה את זה. רואים אותה, רואים את בעלה. היא מדברת, היא לא הייתה, היא מתמללת. כל הפודיז, גם אנחנו כיוצרי תוכן, כל הזמן צריכים להיות עם היד על הדופק, מה הדבר הבא, מה חדש, מה חדש, מה חדש, מה חדש. כי אם היא הייתה ממשיכה באותו קצב כמו פעם, היא הייתה נעלמת. ושם אחרון, אביבית בר זוהר. היא גם פה להישאר. את חושבת? ברור. אני גם כבר חושבת שהיא כאילו היא כבר פחות, אבל... תשמעי, זה לא שהיא פחות, זה עד הדבר הבא. אוקיי, מסכימה, אוקיי. שאלה שמעניינת אותי ממש. גדולות הריאליטי, רגע, גדולות הריאליטי, לי, אביבית, ליאון, הם כבר כאילו... הם, שאת אומרת ריאליטי, זה האנשים שקופצים לך לראש, בואי. נכון, נכון. כאילו אורי נגר גם קופץ לי לראש, אבל כאילו... לי לא. לא, ממש לא קופץ לי לראש. לא, אבל... בונה, את אוהבת את ה... את כאילו, קודם כל... חתיכים. כן, את אוהבת את זה. לא,
כן, כן, כן. אגב, אני גם משחקת עם אורי נגר, בגלל זה אמרתי את השם שלו. איפה את משחקת? אני בקיץ משחקת ביוסף וכותונת הפסים. איזה מלכה! כן, את אשת פוטיפר. איך אומרים את זה בעברית? מה היא? היא בעצם פיתתה את יוסף. מאוד מתאים לשירלי גם. מה, כזה, דאר אותי, דאר אותי, זה הווייב? כן, כזה, פשוט רצו דמות קומית, כאילו, שתחשבו שלפני זה הייתה מירי בועדנה. אני בנעליים... את בנעליים... רצו לשנות את הווייב. זה כמו שמייקל לואיס פעם אחת גנב לי תפקיד. ליטרלי. התקבלתי על יום צילום, ומייקל גנב לי תפקיד. אגב, התפקיד הזה נכתב על שמי, עליי, אתה... הכותבת, אז סיפור בדיוני, אז... פיפי. כאילו זה היה כזה על שמן קרח, אבל בוא נביא בסוף את מישהו מטר 80 עם קוביות. כן, כן. שירלי, שאלה קצת אישית. מי היה שם איתך לאורך כל הדרך, גם בעליות, גם במורדות? תני לי איזה שתי שמות של... כאלה, אבל מהתעשייה, כאילו שאנחנו מכירים. שתמיד היו איתך. אני, כאילו... אתה ברור פה, זה לא, מבחינתי זה לא מהתעשייה, כאילו מהבית, את חבר מהבית. אני חושבת שכרגע מי שעולה לראש זה עדן דניאל גבאי, הוא בארבע שנים האחרונות כאילו הכי קרוב אליי. רוב החברים שלי הם חברים של מאחורי הקלעים, שזה אומר שזה אלה שעבדו בסאונד, אנשי הפקה. וואו. אנשים, אני כאילו עד עכשיו אני בקשר עם... יוסי ולירון, שהם היו האחמשים שלי במלצרות, אני כבר כאילו עשר שנים. חברים שלי גם. כאילו, החבר'ה שלי זה... נורא לא מפה. כן, לא מפה. ואני חושבת שזה גם, כאילו יש את החברים, וגם כאילו, אני לא מצלמת אותם לסטורי. כן. הם לא רוצים להצטלם. חבל. חבל, כן. זה התוכן האמיתי, האותנטי. אני שומעת את החמון, אומרת, אני רווקה, אני עושה הרבה תוכן שלך על זה שאת רווקה. נכון. את רוצה להישאר רווקה? האמת שנראה לי שכן. באמת? יואו, לא ציפיתי לתשובה הזאת. האמת שנראה לי שכן, אתמול חשבתי על זה. כן. והסתכלתי על כמה זוגות שרקדו. כאילו זה היה נראה חמוד. אבל לי זה דווקא נראה חמוד יותר שאני יכולה רגע לרקוד כאילו פה וקצת פה. כאילו... את אוהבת להשתבלל. אני אוהבת להתחיל, אני אוהבת את המינגלינג, אני אוהבת את ה... שירלי, אבל זוגיות זה משהו שתמיד היה חשוב. אני חושבת שממש נחוויתי בזוגיות האחרונה שלי, שזה ממש... כמה היא הייתה ארוכה? שנה. זה ארוך, לא? זה ארוך, בטח. כן. והיום אין מחשבות כבר ל... בלי. בלי? לא בלי. לא בלי. זה כמו דיאטה, ממחר. ממחר. אוקיי. אני לא יודעת... שזה יגיע, זה יגיע. אני חושבת שממש במערכת יחסים, עוד פעם, האחרונה שלי ממש ממש נחוויתי, שכל פעם שאני מנסה לחשוב על זוגיות, זה הדבר הראשון שנמצא אצלי. ובגלל זה כל פעם שאני כאילו חושבת על זוגיות, אז המחשבה ישר נדחקת, כי אני לא רוצה... השירי, זה לא מייצג. אנחנו דיברנו את זה גם בינינו. זה לא מייצג, זה לא ככה צריך לראות מערכת יחסים. אבל זאת הייתה מערכת יחסים ראשונה שלי. נכון. בגיל 25. ראשונה בוגרת, כן. מה, ראשונה בחיים? ראשונה בוגרת, לא, ראשונה כבר בגיל בוגר, זה לא ראשונה כן, של... כן, אבל גם ראשונה בחיים. כן, אבל ראשונה בחיים בגיל 16 זה לא ראשונה שבחיים. אבל אולי לא, לא היה לה בגיל 16. לא, היו לי קראשים. לא. היו קראשים. ברור גם לי. אבל כאילו, ממש גם אהבתי אותו, ממש הייתי כאילו אינטואיט שאני לא מצליחה... לנתב את המילה הזוגיות למשהו שהוא לא. אני מנסה לצאת מזה, אני כאילו... פעם היה, את מכירה את שירלי מחפשת זוגיות? איך זה היה נקרא? נכון, שירלי מחפשת אהבה. זה היה פורמט פורץ דרך באותה תקופה, ואף אחד לא העריך אותו מספיק. למה? לא, באותה תקופה. פורמט אצלך, כאילו? פורמט ש... יוטיוב. פורמט יוטיוב, יש לי סדרת יוטיוב. 5 דקות? לא. 5 דקות. אבל אנחנו נעבור לשאלות בליינד, אנחנו נעשה קצת. פורמט יוטיוב? עשיתי פורמט יוטיוב שנקרא שירי מחפשת אהבה, וזה היה מדהים, יש לי איזה 30 פרקים. המטרה של זה, מעבר לי למצוא אהבה, רציתי להראות לבנות שאם הן רוצות לעשות איגרוף, כדורגל, או לעסוק בכל תחום העניין של גברים, הן יכולות. הלכת כאילו נגיד למשחק כדורגל, לחפש כאילו... זה עדיין ביוטיוב? חברים, אם בא לכם לראות את הסקפיזם טוב, באמת תראו את זה. והייתי צעירה ויפה ורזה. עדיין צעירה ויפה ורזה, נכון. נכון, מה זה 28? גל בן 30. די כבר עם הבן 30 שתחת גם כן, יא נאצי. טוב, אנחנו בסוף כל פרק שלנו יש לנו שאלות בליינד, שזה שאלות שאני וגל אחדנו אחד לשני, לא ראינו את השאלות האלה מבעוד מועד, תצטרפי בתשובות, אנחנו מתחילים. יאללה, גל. כן. מה אתה חושב על משפיענים ממש ממש צעירים שכותבים קמפיינים נחשקים? זה מעורר אנטיגוניזם? אצלך אישית? לא, זה פשוט מרגיש קצת...
unfair, אבל עם זאת אני מאוד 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 מחבק את מי שראוי. יש כאלה שבאים לפה לכמה דקות וסליחה, אין להם זכות קיום באמת ליותר מהכמה דקות האלה, וכשהם כותבים קמפיינים זה מעצבן פשוט, זה רק סתם כזה כאילו, מה? אבל כאילו, כלל ביטוח, מה הוא קשור? מה, אתם דפוקים יעני? כזה. אוקיי. יאללה, יורטן. אצלך, את חושבת שזה... אני חושבת שפשוט, כמו שאני מסתכלת על משפיענים ורואה מה הם עושים חדש, ככה גם החברות והמותגים והלקוחות, ואם פעם לקוח היה שם קבוטה עליי, עליך, היה שם רק עלינו בשביל החשיפה, כי הייתה לנו חשיפה אז, כי היינו בודדים, היום אותו לקוח מעדיף לשים את כל הקופה על 10, 20, 30 שונים. נכון. שמביאים פי 4 יותר חשיפה מאשר רק להשקיע בבן אדם אחד, ולכן זה מה שלקוחות עושים. צודקת. ולכן, כל הזמן שאני אומרת את זה, אני אומרת, אני חייבת גם להקליל את עצמי, כי אני כל הזמן אוברטינקינג על התוכן. אני אוברטינקינג, ובינתיים כאילו ממשיכים לצמוח עוד, עוד יוצרי תוכן, וזה... אם את רוצה להתפוצץ, צריך לשים לך גופרו על הראש ולשדר את זה בלייב. יואו, פשטון, איך... עד שמישהו מת. יואו, אני... לא צוחק. אני אעשה את זה. יאללה, נקסט, אורך. טוב, רותם, עכשיו שאת מכירה, ישרי לי קצת יותר טוב. מה את חושבת שהייעוד שלה, אתני, יצירת תוכן, סטנדאפ או משחק? וואי, אני חושבת שהכל, חד משמעית. לא, רותם, אבל היא צריכה לבחור. אבל קודם כל, היא לא צריכה לבחור, ואף אחד לא צריך לבחור, כי היא מתאימה להכל. אני רואה אותה במשחק, אני רואה אותה בסטנדאפ, אני רואה אותה בתוכן. אני חייבת להגיד שכאילו, בא לי בשבילה שהיא כאילו... תמצא, שהיא תרגיש שהיא ממצא כבר את התוכן ואת האינסטגרם, אז היא באמת כאילו יותר יהיה לה את הזמן להשקיע באמת במשחק ובסטנדאפ, כאילו אני מאחלת לה את זה. אבל אני חושבת שהיא ממש טובה בהכל. זה החלום שלי לראות אותך מופיע. בקרוב. חלום שלי. אני אעשה בקרוב. ממה את הכי נהנית? טו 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 טו. אני הכי נהנית... שמצלמים אותי. זה בהכל, בסדר. אז בהכל? אני, כן. כן, כן. אוקיי. שירלי, האם, זה דווקא בשבילך, האם אי פעם חשקת בגל זהבי בכל שנות היכרותכם? לא. סליחה. איפה השאלה הזאת? היא בטלם. מה? עניין אותי, לא יודע, אתם מכירים הרבה שנים וזה, אמרתי. שירלי, חשקת בי? לא, אבל אתה חשקת בי, תקשיבי, זה ממש נקודות קטנות, מפרץ דלת קטנם. מדי פעם הוא דפק לי, וואו. אתמול הייתי יפה, אמרתי לך, שירלי, את כוסית. שירלי, תסתובבי לי פליק. נכון. זה אבי. אוי ובואי לך, בחיים לא. תסתובבי לי פליק. טוב, שירלי, דווקא שאלה עלייך. שירלי, מי הדמות, לא לחשוב אחרי 4 שעות, מי הדמות הכי מעוררת השראה בחיים שלך היום? כל הטלנטים החדשים שפורצים, אגב, שתדעו. מעוררי השראה. הם מעוררי השראה בעיניי. מי למשל? עידן ברוליה, אוקיי? או לא, הוא כבר ותיק. מה הוא, ותיק? לא, כן. כן, חיים שלי הוא כבר מהקורונה, עברו כבר כמעט 4 שנים. אז נגיד עידן ברוליה, אני שם את זה דוגמה, כי זה מה שעלה לי באסוציאציה בראש, אוקיי. אני זוכרת שעשינו קמפיין, אני והוא ביחד, וטסנו לאלת, ומעבר לקמפיין שעשינו... ביחד. נכון. מעבר לקמפיין שעשינו, הוא צילם עוד 7 סרטונים במקביל. יוב. ואמרתי, וואו, בא לי את הרעב הזה שיש לו בעיניים. בא לי גם. יאללה, כאילו, זה מה שאני לוקחת מהחדשים שהם, נגיד, מהקורונה. כן. גם... מי עוד? מי עוד השראה שלי? את לא חייבת, זהו, לא בכוח. אתמול ראיתי אותה בחתונה. בתכן סבג, וואו. ראיתי אותה. אמרתי לה, תקשיבי, אני כאילו סוגדת לך. היא הייתה בחתונה של שחר וטליה, מה היא עשתה שם? יכול להיות שהם שיחקו איזה בסדרה? מה הקשר? הם לא היו מפורסמים אז. מה? טליה ושחר? מה קשור הם למשחק בסדרה? ממש לא קשור. היא הייתה שם, מי עוד? תקשיבו, נראה לי, הם הזמינו את כל עם ישראל. כאילו אם לא הייתי בחתונה, לא, זה נכון, מה שאני לא בעם ישראל. חוץ מזה שהתפלחו עשרות בני נוער. את גם הרגשת זה? שהיו ברור, כאילו... ברור, עשו את יותר סלפים מכל חתונה שהייתי בחיים שלי, לא הגיוני. אולי זה בני יודעים שלה. זה משפחה שלה. אנשים, אתה לא בא עם חולצה של All Sense קצרה ומכנס קצר וקפקפים לחתונה של דוד שלך, נכון? זה הדתי? תודה עם רבה. עם הגשר? גם הדתי עם הגשר שהגיע אותי. הוא לא היה מוזמן. איזה מוזמן? עשיתי לו כמות תוכן, כאילו הוא לקוח, הוא מאלעל, הוא הלקוח של אלעל. טוב, אני חושבת שאנחנו נסתפק בזה. היה פרק מחרפן, נהנה. לא נורמלית. אני ממש נהניתי, נראה לי צריך לעשות פודקאסט גם. יאללה, תעשי, דברי עם שחר. רק אני... היי, שחר. טוב, אז שירלי, חיה. היה, מה זה כיף. כאילו, בא לי עוד. בא לי שתשאלו עליי. אפשר, מעיפים אותנו מפה. אתה אוהבת לדבר על עצמך? ברור. אני מבינה את זה, גם אני אוהבת. למה לא? יש לכם זמן לצפות בטלוויזיה?
מה? אני רואה טלוויזיה? אני ממש מכורה למאסטר שף. ממש. מתי יש לכם זמן להתפרד בטלוויזיה? אין לי. כאילו, מה שאומרים לי, ראית את ה... לא, חתי, אני רואה את עצמי. אני רואה את עצמי, אני רואה את זה. בקיצור, תודה רבה לכם שהאזנתם, אנחנו נמצאים בספוטיפיי, גוגל פודקאסט, אפל פודקאסט, יוטיוב, וביום שני בשעה 12 בלילה בחצות, ועוד יותר בערוץ 13. איזה כיף שאתם פה, תעקבו אחרי שירי באינסטגרם, אחריי, אחרי רותם, אחרי עוד יותר, תחוו אותנו שנייה מאחורי הפלטפורמה הזאת. וזהו, די, חפרת. ותדרגו אותנו. אנחנו גם באלל, אני שמעתי על זה. כאילו, מה זה שמעתי על זה? שמעתי ש... זה סגור? ואני אמרתי אלל עכשיו. אתה אמרת אלל? אמרתי. למה? עשיתי לו פרסומת, כאילו, אחרון הלקוחות של אלל. ואני רציתי להגיד כוס שוקו, שרק נכנסים לבנות תקבלו. אז לא, אז לי זה היה ממש... אנחנו בספרייה של אלל? לי זה היה ממש ברור מאליו שאם הם, אז גם אנחנו, לא יודעת למה. כאילו, לא יודעת למה הנחתי, שכאילו... אנחנו עוד לא נכנסים לפינות יפה שלי. אז גם אנחנו. וואו, עוד יותר, יוצרי התוכן של ישראל. הוקלט באולפני אדיו, המשווקת את ספוטיפיי בישראל. אדיו.